שלום לכולם. הנושא שלנו להיום הוא הנושא הראשון שמלמדים בחדווה. בוא נגיד שזה הכנה לחדווה. כל סטודנט שמתחיל, או לפני שהוא מתחיל ללמוד את הקורס, צריך לדעת כמה פונקציות מהתיכון, פונקציות ידועות, פונקציה ריבועית, פונקציות סינוס, פונקציות קוסינוס. יש כמה פונקציות שכל סטודנט חייב לדעת. בווידאו הזה אני עובר על הפונקציות האלה, מדבר על התכונות הבסיסיות שלהן, וגם אני אתייחס לגזירה שלהן, כי כמעט אחרי מחצית הקורס נתחיל שם לגזור את הפונקציות ולמצוא נקודות קיצון. בתיכון למדתם כמה נגזרות, אנחנו נחזור על זה, כדי שיהיה לכם בסיס טוב ללמוד בקורס חדווה. טוב, הפונקציה הראשונה שנדבר עליה היא פונקציית הקו הישר. המשוואה הכללית היא y שווה ax ועוד b, אבל אם תראה נקרא שיפוע, b חיתוך עם ציר x, לא, b חיתוך עם ציר y, לא עם ציר x, נתקן את זה. כמובן שהפונקציה מוגדרת לכל x, הפונקציה עולה כאשר שיפוע חיובי, כלומר a חיובי, ויורדת כאשר הוא שלילי. לגבי הנגזרת, אם y שווה ax ועוד b, y שווה ax ועוד b, אז הנגזרת y תג זה בעצם הפרמטר a. זה לגבי הקו הישר. נעבור לפונקציה הריבועית. המשוואה הכללית של הפונקציה הריבועית היא y שווה ax בריבוע פלוס bx פלוס c. כמובן שהפונקציה מוגדרת לכל x, קערה כלפי מעלה כאשר a גדול מ-0, כלומר יש מינימום כמו הציור הזה, וקערה כלפי מטה כאשר a קטן מ-0, במקרה כזה יש לי מקסימום. אני אצייר לכם את הגרף בצורה הזאת. זה a גדול מ-0, זה a קטן מ-0, ופה a גדול מ-0. כמובן לפונקציה הזאת יש שתי נקודות חיתוך עם ציר x, כאשר הביטוי b בריבוע פחות 4ac גדול מ-0, ונקודת חיתוך אחת כאשר אותו ביטוי שווה ל-0, ואין נקודות חיתוך כאשר הביטוי שלילי. זה לגבי נקודות החיתוך מציר x. לגבי הנגזרת, אם y שווה ax בריבוע
ועוד bx פלוס c, אז הנגזרת y תג שווה 2ax, מורידים את ה-2 מהחזקה, פלוס b. זה הנגזרת של הפונקציה הריבועית. עכשיו נעבור לפונקציה חזקת 3. פונקציית החזקה השלישית, y שווה x בשלישית, הפונקציה מוגדרת לכל x, עולה לכל x, ויש לה נקודת ביטול ב-x שווה 0, זה הגרף של הפונקציה. כמובן שיש גם הרבה גרפים דומים, x בחזקת 5, x בחזקת 7, x בחזקת מספר אי-זוגי, דומה מאוד לאותו גרף כמעט של x בשלישית. אם החזקה זוגית, אז זה כמו x בריבוע. x בריבוע, x בחזקת 4, x בחזקת 6, כולם כמעט אותו גרף. לגבי הנגזרת, אם y שווה x בשלישית, הנגזרת זה להוריד 3, ומורידים מחזקה 1. צורה כללית, אם y שווה ל-x בחזקת n, אז הנגזרת שלו זה להוריד n מחזקה וכפול ב-x כפול n מינוס 1. זה הנגזרת של y שווה x בחזקת n. יש גם מקרים דומים, למשל, אם y שווה 1 חלקי x בחזקת n, אז זה כמו y שווה x בחזקת מינוס n. לכן הנגזרת, זה גורר שהנגזרת, הנגזרת של פונקציה כזאת, זה להוריד את החזקה, כפול x, ואז להחסיר מהחזקה עוד 1. זה מינוס 1, n מינוס 1. וזה שווה מינוס n חלקי x בחזקת n פלוס 1. יש מקרה יותר מורכב, אם יש לנו פונקציה שהיא בחזקה n, אז הנגזרת שלה זה f של x כל בחזקת n מינוס 1, כמובן כפול ה-n. מורידים את החזקה ואז מחסרים 1 מהחזקה, כפול הנגזרת הפנימית. אני אתן דוגמה. למשל, y שווה x בריבוע ועוד 1, כל בחזקת 5, אז מה הנגזרת? מורידים את החזקה, זה 5, כפול. הפונקציה עכשיו, החזקה של הפונקציה זה 4, כפול הנגזרת הפנימית, שהיא f תג של הנגזרת הפנימית, זה פה במקרה הזה, זה 2x. ואני אסדר את זה למעלה בצורה אחרת.
אמרנו שבהתחלה מורידים את החזקה, ואז הפונקציה, החזקה שלה, הופכת ל-n-1, ואז כופלים בנגזרת הפנימית. זה בדיוק מה שעשינו בדוגמה. הורדנו את החזקה, ואז החזקה הפכה מ-5 ל-4, ואז כפלנו בנגזרת הפנימית שהיא 2x. זה לגבי x בשלישית ו-x בחזקת n בצורה כללית. נעבור לפונקציה אחרת. פונקציית שורש היא פונקציה מהצורה y שווה שורש x. הפונקציה מוגדרת כאשר x גדול שווה מ-0, כי כאשר x שלילי, אין שורש למספר שלילי. עולה בתחום ההגדרה וקורה כלפי מטה לכל x, כמובן x בתחום ההגדרה. זה הגרף של הפונקציה שורש x. לגבי הנגזרת, אם y שווה שורש x, אז הנגזרת היא 1 חלקי 2 שורש x. אם יש לנו פונקציה יותר מסובכת, כמו למשל y שווה שורש f של x. f של x היא פונקציה, אז הנגזרת היא y תג. זה 1 חלקי 2 שורש f של x, כפול נגזרת הפנימית. אני אתן דוגמה. למשל, y שווה שורש x בשלישית ועוד x. אז פה הנגזרת, קודם כל אני רושם 1 חלקי 2 כפול השורש. אחר כך אני כופל בנגזרת הפנימית. מה נגזרת הפנימית? נגזרת של x בשלישית זה 3x בריבוע. נגזרת של x זה 1. זה הנגזרת של פונקציה מהצורה הזאת. עכשיו נדבר על פונקציה רציונלית עם חזקה איזוגית, כמו y שווה 1 חלקי x. מה שכתוב פה לא רק מתאים ל-1 חלקי x, מתאים ל-1 חלקי x בשלישית. מתאים גם ל-1 חלקי x בחמישית. כל חזקה איזוגית, זה אותו תכונות. מוגדרת כאשר x שונה מ-0, כי אי אפשר לחלק ב-0. יורדת בתחום ההגדרה. לפי הגרף היא יורדת. וציר x אסימפטוטה אופקית, ציר x אסימפטוטה אופקית, הפונקציה מתקרבת באינסוף לציר x, גם במינוס אינסוף, וציר y אסימפטוטה אנכית. כמובן אותו גרף, כמעט אותן תכונות, גם לגבי 1 חלקי x בשלישית, 1 חלקי x בחמישית, וכך הלאה. לגבי נגזרת, שים לב, אם y שווה 1 חלקי x, אז זה כמו x בחזקת מינוס 1. ועכשיו, איך גוזרים x בחזקה מסוימת? גזרנו את זה דוגמאות הראשונות. אם x בחזקת מינוס 1 מורידים את החזקה, ואז מחסרים מהחזקה מינוס 1. זה הופך למינוס 2, לכן הנגזרת היא 1 חלקי x בריבוע. אם יש לי פונקציה, למשל, אני אקח מקרה כללי.
y שווה 1 חלקי f של x, הכל בחזקת n. אז לפי חוקי חזקות אפשר לרשום את זה, f של x בחזקת מינוס n, ואז הגזירה, ה-y תג, קודם כל מורידים את החזקה, אז זה מינוס n כפול f של x, עכשיו מחסרים מהחזקה 1, החזקה הופכת למינוס n מינוס 1, כפול הנגזרת הפנימית. נסדר את זה, זה כמו במונה מינוס n כפול f תג של x, במכנה זה f של x חזקת n פלוס 1. דוגמה מספרית, אם y שווה למשל 1 חלקי x ברביעית ועוד 2x, הכל בחזקת 5, אז לפי הנוסחה שלמעלה, הנגזרת, קודם כל במונה זה מינוס n. מה n פה? n פה 5. אז מינוס 5 כפול f תג של x זה הנגזרת הפנימית של הביטוי x ברביעית פלוס 2x. הנגזרת הפנימית זה לגזור x בחזקת 4, זה 4x בשלישית, ולגזור 2x זה 2 חלקי, במכנה זה f של x בחזקת n פלוס 1. f של x זה x בחזקת 4 פלוס 2x, החזקה של המכנה n פלוס 1. החזקה הקודמת הייתה n, כלומר 5, עכשיו n פלוס 1, אז החזקה היא 6. זה הנגזרת של הדוגמה המספרית. זה לגבי חזקה אי-זוגית. עכשיו נעבור לחזקה זוגית. עכשיו לגבי פונקציה רציונלית עם חזקה זוגית, כמו y שווה 1 חלקי x בריבוע, או 1 חלקי x בחזקת 4 וכדומה, 1 חלקי x בחזקת 6, אז יש להן אותן תכונות, מוגדרות כאשר x שונה מ-0, יורדות כאשר x גדול מ-0, עולות כאשר x קטן מ-0, פה, צד שמאל, וציר x אסימפטוטה אופקית וציר y אסימפטוטה אנכית. לגבי הנגזרת זה מאוד דומה כאשר החזקה היא זוגית, אותה דרך. רק שימו לב למקרה כמו אם החזקה היא שבר, למשל 3 חלקי 2, אז הגזירה במקרה כזה מאוד דומה למה שעשינו עם 1 חלקי x. הופכים את זה קודם כל לחזקה במונה, זה כמו x בחזקת מינוס 3 חלקי 2. עכשיו כשגוזרים, עוד פעם מורידים את החזקה, כופלים ב-x ומחסרים מהחזקה 1, מינוס 3 חלקי 2 מינוס 1. אז זה שווה למינוס 3 חלקי 2 כפול x בחזקת מינוס 5 חלקי 2. תשובה סופית, y תג שווה מינוס 3 זה מונה,
במכנה 2 כפול x בחזקת 5 חלקי 2. אני כל הזמן משתמש בחוק חזקות, שהוא a בחזקת מינוס n, זה כמו a בחזקת n. אני משתמש בחוק חזקות של a בחזקת מינוס n שווה a 1 חלקי a בחזקת n. טוב, נעבור לפונקציה אחרת. עכשיו נדבר על הפונקציה המערכית, f של x שווה a בחזקת x. הפונקציה מוגדרת לכל x, הפונקציה חיובית לכל x, עולה כאשר הבסיס שלם חיובי, a שווה 2, 3, 4, 5, יורדת כאשר הבסיס שבר חיובי, שליש, חצי, ציר x הוא אסימפטוטה אופקית, הבסיס חייב להיות חיובי שונה מ-1. הבסיס פה a חייב להיות חיובי שונה מ-1. הגרף הזה זה מתייחס זה הגרף כאשר הבסיס גדול מ-1. אם זה קטן מ-1 אז זה הופך להיות יורד. אז זה כמעט, זה הגרף כאשר a שבר חיובי. אז פה עולה כאשר הבסיס שלם חיובי, עדיף, זה לא מכיל את כל המקרים, עדיף לכתוב פה כאשר a גדול מ-1. זה מכיל את המשלמים, גם מספרים שאינם משלמים אבל גדולים מ-1. אז פה במקום הבסיס שלם חיובי, עדיף לכתוב a גדול מ-1. לגבי נגזרת, אם יש לנו f של x, a בחזקת x, אז הנגזרת, כמובן פה לא a, זה x. f של x שווה a בחזקת x. הנגזרת היא f תג של x שווה a בחזקת x כפול ln a. יש פה מקרה פרטים מפורסם. אם a הוא e, אם f של x e בחזקת x, הנגזרת זה f תג של x, זה e בחזקת x כפול ln e. ln e שווה 1, לכן הנגזרת שווה ל-e בחזקת x. אם הפונקציה שלי היא מהצורה f של x, a בחזקת פונקציה מסוימת, a בחזקת u של x, ופה ניקח כאשר הבסיס הוא e בחזקת x, הבסיס הוא e. ורוצים לגזור, אז הנגזרת כאשר הבסיס הוא e, זה f תג, זה אותה פונקציה, כפול הנגזרת של החזקה. זה כפול u תג. וכאשר הבסיס הוא a, כללי, אז f תג זה אותה פונקציה, כפול נגזרת של החזקה, כפול ln a. ניקח דוגמאות מספריות. למשל f של x 5 בחזקת x בריבוע, ופה f של x למשל e בחזקת 3x. אז גוזרים פה, אם זה f של x e בחזקת 3x,
אז לפי הנוסחה למעלה, הנגזרת זה אותה פונקציה, היא בחזקת u של x כפול u תג של x, נגזרת של החזקה, נגזרת של 3x זה 3. פה כאשר הבסיס הוא 5, הנגזרת היא אותה פונקציה, כפול הנגזרת של החזקה, שזה 2x, כפול ln של הבסיס, שזה ln 5. זה לגבי פונקציה מעריכית. עכשיו נעבור לפונקציה לוגריתמית. פונקציה לוגריתמית היא מהצורה y שווה log x לבסיס a, מוגדרת כאשר x גדול מ-0, הבסיס חייב להיות חיובי שונה מ-1, עולה כאשר a גדול מ-1, יורדת כאשר a בין 0 ל-1, וציר y הוא אסימפטוטה האנכית. זה הגרף של הפונקציה. כמובן שהיא עולה כאשר a גדול מ-1. אם זה a קטן אם a שבר חיובי, מקרה כזה היא יורדת. זה כאשר a שבר חיובי. לגבי הנגזרת, נדבר על שני מקרים. מקרה כללי, שזה log x לפי בסיס a, ומקרה פרטי, אם a שווה e, אז קוראים לפונקציה, אם הבסיס הוא e, אז יש שם מיוחד לפונקציה, קוראים לה ln. במקרה כזה, אם f של x היא ln x, אז הנגזרת ואם f של x היא log x לפי בסיס a, במקרה כזה, הנגזרת היא 1 חלקי x כפול 1 חלקי ln a. ניקח מקרה כללי יותר. אם הפונקציה היא מהצורה log של u של x לפי בסיס a, ופה f של x היא ln של פונקציה u של x. מקרה כזה, הנגזרת היא 1 חלקי הביטוי הפנימי כפול הנגזרת הפנימית. והמקרה הכללי, הנגזרת היא עוד פעם 1 חלקי u של x כפול הנגזרת הפנימית כפול 1 חלקי ln של a. אני אתן דוגמה מספרית. למשל f של x ln x בריבוע ועוד x, ופה f של x היא log של x בריבוע ועוד x
לפי בסיס A, אז הנגזרות, פה כאשר הפונקציה היא לן, הנגזרת היא 1 חלקי הביטוי הפנימי, כפול נגזרת פנימית, שזה 2x ועוד 1. פה במקרה הכללי, הנגזרת היא עוד פעם 1 חלקי הביטוי הפנימי, כפול נגזרת הפנימית, זה 2x ועוד 1, כפול 1 חלקי לן של a. זה לגבי פונקציה מערכית. עכשיו נעבור לפונקציות טריגונומטריות. נתחיל בפונקציה סינוס. y סינוס x, זה הגרף של הסינוס. פונקציה מחזורית, מוגדרת לכל x. מחזורית כל 360 מעלות או 2 פאי רדיאנים, זה לפי הזווית, לפי היחידות של הזווית. חסומה בין 1 למינוס 1. פה המקסימום הוא 1, המינימום הוא מינוס 1. לגבי הנגזרות, mf של x היא סינוס x, אז הנגזרת f תג של x זה קוסינוס x. אם יש לי מקרה כללי, כלומר, או פונקציה מורכבת, f של x זה סינוס של פונקציה בתוך הסינוס, סינוס של u של x. מקרה כזה הנגזרת היא קוסינוס u של x כפול נגזרת הפנימית של ה-u, כפול u תג של x. דוגמה מספרית, למשל, f של x שווה סינוס x חזקת 10, אז הנגזרת f תג של x, נגזרת של סינוס זה קוסינוס, כפול נגזרת הפנימית שהיא 10, כפול x בחזקת 9. זה לגבי הסינוס. עכשיו נעבור לגבי הקוסינוס, גם היא מוגדרת לכל x, מחזורית כל 360 מעלות או 2 פאי רדיאנים, וגם חסומה בין 1 למינוס 1, כמו הסינוס. הגרפים מאוד דומים, רק הגרף של הקוסינוס הוא הזזה אופקית ב-90 מעלות, לפי ציר x. אני אחזור על זה בשיעור הבא, נדבר על הזזות של פונקציות, הזזה אופקית, הזזה אנכית, שיקופים. לא נדבר על זה הרבה עכשיו. לגבי הנגזרת, mf של x זה קוסינוס x, אז הנגזרת היא f תג של x שווה למינוס סינוס x. אם יש לנו מקרה כללי, למשל f של x שווה קוסינוס של פונקציה מסוימת, למשל קוסינוס של u של x, מקרה כזה, הנגזרת היא מינוס סינוס u של x כפול הנגזרת הפנימית, u תג של x. מאוד דומה לרעיון של הסינוס. טוב, זה לגבי קוסינוס. עכשיו נעבור לטנגנס. לגבי הטנגנס, הטנגנס לא מוגדרת לכל הישר,
יש נקודות מסוימות שיש בעיה בהן, והנקודות שמאפסות את המכנה של הטנגנס. אתם זוכרים שטנגנס x, טנגנס x זה סינוס x חלקי קוסינוס x. כאשר הקוסינוס במכנה מטפס, זה פאי k פלוס פאי חלקי 2, אז הטנגנס לא מוגדר. מה זה פאי? פאי זה כמו 180 מעלות, פאי חלקי 2 זה כמו 90 מעלות. אז ב-90 מעלות הקוסינוס מטפס, לכן הטנגנס לא מוגדר. שם יש אסימפטוטה אנכית, פאי חלקי 2, 90 מעלות. ככל שאתה מוסיף 180 מעלות, אתה חוזר על אותה הבעיה. הקוסינוס מטפס, אז הטנגנס לא מוגדר. אז פה הפונקציה מוגדרת כאשר x שונה מפאי k פלוס פאי חלקי 2, או אפשר לרשום 180k פלוס 90 מעלות. וכמובן שהפונקציה עולה בכל תחום ההגדרה. יש לה אסימפטוטה אנכית בנקודות שהן שוות לפאי k פלוס פאי חלקי 2. עכשיו לגבי הגזירה, אני יכול לגזור אותה כמנה של פונקציות. אם אתם לא זוכרים מה זה נגזרת של מנה, f חלקי g תג זה הפונקציה במכנה כפול נגזרת של המונה, מינוס הפונקציה במונה כפול נגזרת המכנה חלקי g בריבוע. זה נגזרת של מנה. עכשיו במקרה של טנגנס, אם y שווה טנגנס של x, הנגזרת, אני אגזור לפי הנוסחה של נגזרת של מנה. הנגזרת שווה g זה קוסינוס x כפול נגזרת של הסינוס זה קוסינוס x מינוס סינוס x כפול נגזרת של המכנה, נגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס כפול מינוס סינוס חלקי המכנה בריבוע זה קוסינוס x הכל בריבוע. זה הופך למכנה זה, או מונה, זה קוסינוס בריבוע x פלוס סינוס בריבוע x חלקי קוסינוס בריבוע x. כל זה שווה בסוף ל-1 חלקי קוסינוס בריבוע x. למה? כי יש לי נוסחה לכל זווית אלפא, קוסינוס אלפא בריבוע פלוס סינוס אלפא בריבוע, זה שווה 1. זה נוסחה, או משפט. זה לכל אלפא. לכל אלפא מתקיים, הקוסינוס בריבוע של אלפא פלוס סינוס בריבוע אלפא שווה 1. לכן פה אני יכול לכתוב במקום קוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע, 1 חלקי קוסינוס בריבוע. אז זה הנגזרת של טנגנט, זה 1 חלקי קוסינוס x בריבוע. אם יש לי פונקציה כללית, כלומר טנגנט של פונקציה, טנגנט של u של x, אז הנגזרת היא טנגנט, היא לא טנגנט, היא 1 חלקי קוסינוס בריבוע של u של x כפול נגזרת הפנימית של u, כפול u תג של x. זה לגבי הטנגנס. עכשיו נעבור לקוטנגנס. הפונקציה קוטנגנס
מוגדרת כאשר x שונה מפאי k, פאי אמרנו כזה כמו 180 מעלות. אם x שונה מפאי k אז היא מוגדרת, והגרף שלה יורד בכל תחום ההגדרה. שימו לב שהקוטנגנס זה כמו קוסינוס x חלקי סינוס x, אז הקוטנגנס לא מוגדר כאשר הסינוס במכנה מטפס. הסינוס מטפס כל 180 מעלות. טוב, זה לגבי הקוטנגנס. נגזרת אם y שווה קוטנגנס x, תהליך דומה כפי שעשינו לטנגנס, נעבור ישר לנוסחה הסופית. הנגזרת היא מינוס 1 חלקי סינוס x בריבוע. זה הנגזרת של קוטנגנס. עכשיו לפונקציה האחרונה להיום, פונקציית ארקטנגנס, פונקציה הופכית של טנגנס. פונקציה האחרונה להיום, הפונקציה ארקטנגנס. אמרנו שהפונקציה הופכית לטנגנס. מה זה הופכית? ידעו לנו למשל שטנגנס של 45 מעלות שווה 1. אז הארקטנגנס פונקציה הופכית, לוקחת את האחד, אני נותן לה את האחד, היא מחזירה לי את הזווית. ארקטנגנס 1 היא מחזירה לי 45 מעלות, זה במעלות, ברדיאנים, בדרך כלל אנחנו משתמשים ברדיאנים, זה פאי חלקי 4. עוד דוגמה, טנגנס של 60 מעלות, טנגנס של 60 מעלות, זה שורש 3. לכן ארקטנגנס של שורש 3, אני מקבל 60 מעלות, שזה ברדיאנים, פאי חלקי 3. הפונקציה אמרנו מוגדרת לכל x, עולה לכל x, חסומה בין פאי חלקי 2 למינוס פאי חלקי 2. זה פה הסימפטוט האופקית פאי חלקי 2, ולמטה הסימפטוט האופקית מינוס פאי חלקי 2. לגבי הנגזרת, אם y שווה ארק טנגנס x, אז הנגזרת היא ארק טנגנס x, לא ארק טנגנס x, הנגזרת היא 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע. זה הנגזרת של טנגנס. דוגמה מספרית, למשל, y שווה ארק טנגנס של x בשלישית. אז הנגזרת היא 1 חלקי 1 פלוס הביטוי בתוך ארק טנגנס בריבוע, אז זה x בשלישית. הכל. לא כתבתי את החוק הכללי, אני עכשיו אכתוב את החוק הכללי, כאשר יש לי פה פונקציה. פה הנגזרת היא 1 חלקי הביטוי בתוך הטנגנס בריבוע, כפול נגזרת של הביטוי, זה 3x בריבוע. החוק הכללי, אם יש לך y שווה ארק טנגנס של פונקציה u של x,
אז הנגזרת היא 1 חלקי 1 ועוד u של x בריבוע, זה לפני הגזרה הפנימית, 1 חלקי 1 פלוס הביטוי הפנימי בריבוע, כפול הנגזרת הפנימית. לכן, כאשר היה לי פה x בשלישית, כתבנו במכנה 1 חלקי 1 ועוד x בשלישית הכל בריבוע, כפול הנגזרת של הביטוי הפנימי שהיא 3x בריבוע. זה החוק כאשר יש לי פונקציה כללית, u של x בתוך הארקטנגנס. טוב, הגענו לסוף להיום. אני מקווה שתחזרו על זה עוד פעם. זה משהו מאוד בסיסי לקורס שלנו. ואני מקווה שיהיה טוב ותסתדרו עם זה.